ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, את השיעור היום נקדיש לרפואת מלכה סולטנה בת זוהרה, אסתר יוכבד בת רייזל פולארד, ונשמת יעקב אהרון חיים, בן יהושע של שמואל, ואינעו בן איתיה, ואברהם בן שושנה. מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו השבת, בעזרת השם יתברך, נקרא פרשת ויצא. שיעקב אבינו יוצא מארץ ישראל, יוצא למקום לא פשוט, לביתו של לבן, לקחת משם אישה, באמת זה פלא, בשביל מה הוא הולך לשם? מה יש לו ללמוד שם? אם חכמנו אמרו שלבן היה יותר גרוע מ... פרעו, אז לקחת את הבנות של לבן, שהוא יותר גרוע מפרעו, זה קצת... צריך להבין למה רבקה שולחת את יעקב דווקא לבית הזה, מאורת נחשים צפעונים, גם בתואל, גם לבן. מה יש ללבן ללמוד, מה יש ליעקב ללמוד שם? בוא לקחת את רחל ולאה, צריך להבין שמה שלומדים שם בבית לא להיות נחשים, אבל בהחלט לומדים מהם נחישות. ויש חשיבות גדולה מאוד שבבית אברהם אבינו, בית יצחק, בית יעקב, תהיה נחישות. יש דרך של אברהם אבינו, ואת הדרך לאברהם אבינו צריך להילחם עליה, להיאבק עליה, צריכים ללמוד נחישות. כמו שמשה רבנו הולך ללמוד נחישות בבית פרעו. בית פרעו זה מקום שצריכים לגדל בו את משה. אם אתה רוצה להנהיג את עם ישראל, אתה צריך ללמוד נחישות. אתה לא יכול בליטוף להוציא את ישראל ממצרים. אתה צריך לקחת את המכה שהיה פעם נחש ואיתו לעבוד. אם אתה רוצה להוציא את עם ישראל ממצרים, אתה צריך לקחת מקל שהיה פעם נחש. לא להיות נחש חלילה, אבל ככה אתה לומד נחישות. זו הדרך, וגם צריך ללמוד איזה לימוד גדול. בכל ספר בראשית, אני מציע לכם לבדוק, תראו את זה, בכל ספר בראשית, הרשעים הגדולים ביותר, איך הם נראים מתוקים, חבל על הזמן. חבל על הזמן. אתם רוצים לשמוע בפרשה? נסיתי רשימה. אבל זו רשימה ככה מקוצרת. קודם כל, לבן זה אהוב ליבו של יעקב. ויחבק לו, וינשק לו, ויבאר אל ביתו. כן? לבן מחבק את יעקב, מנשק אותו, מביאו אל ביתו. הוא גם ירא שמיים. אחי, אחי אתה ועבדתני חינם, אגידו לי מה מזכורתך, אני חס שלום, לא נוגע בגרוש של מישהו אחר, חס ושלום, למרות שאתה מתארח אצלי בבית, אני אשלם לך כמה שאתה רוצה, אתה לא תעבוד איתי חינם. ואחרי שהוא מרמה אותו 100 פעמים, כן, החליף את מזכורתי 10 תמונים, אם כל יאמר נקודים יסחרך, הוא החליף לעקודים 100 פעמים, הוא אומר לו, למה נכבאת לברוח? ולא הגעת לי בשלחך, בשמחה, בשירי, בטוף, בכינור. הייתי עושה תזמורת. שמחה, שירים, טוף וכינור. מתוק, אה? והקדוש ברוך הוא מזהיר אותו. אומר לו, תיזהר. אל תיגע ביעקב, אל תיגע בו. זה חתן שלך, הבנות שלך, הנכדים שלך. הוא צריך חזרה מהשמיים, לא לגוע בהם. אילולי העזרה, הוא השם ירחם, מה היה קורה? אז זה אחד. יש לנו את אבי מלך, הצדיק, אומר ליצחק, עשינו אותך רק טוב. אם תעשה עמנו רע, כאשר לא נגענו, לא נגענו בך. וכאשר עשינו אותך, הוא גונב את רבקה,
לא עשינו לך שום דבר רע. סותמים את כל הבארות של הפלישה שחפרו, לא עשינו לך שום דבר רע. נכון? וכשאבימלך מדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא אומר, ריבונו של עולם, נקי? הגוי גם צדיק תהרוג? אתה הולך להרוג אותי, אתה יודע שאני הרי צדיק. כך אומר אבימלך, לקדוש ברוך הוא. כן? ואברהם עוד מוכיח את אברהם, והוכיח, ויאמר אבימלך, לא ידעתי מי עשה את הדבר הזה, על הבארות שסתמו אותם, וגם אתה לא הגעת לי, וגם יכול להיות שמעתי עד היום, אתה המלך, לא? לא שמעתי, לא ראיתי, לא כלום. גם פרעו. פרעו, בימי אברהם, הוא בא בתלונות לאברהם. אחרי שהוא גוזל הצרה, ויקרא פרעו לאברהם, והוא אומר לו, מה זאת עשית לי? איך אתה מתנהג, אברהם? לא מתאים לך. למה לא הגעתי לי כי אשתך היא? אתה יודע שאני ירא שמיים, לא נגיע לבשת איש. אתם צוחקים, זה פסוקים מפורשים. גם קין אומר לקדוש ברוך הוא, ויאמר השם על קין, אי אבל אחיך, כאילו מה אתה חושב שאתה, מה אתה, על מי אתה עובד? והוא אומר, לא ידעתי, אני, כאילו מה, השומר הכי, לא ידעתי שאני צריך לשמור על אבל. פנים של צדיק יסוד עולם, קין. אדם, אדם הראשון, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, למה אכלת מעץ הדעת, אמרת לך שאסור, אני? אני לא אשם, האישה היא אשמה. אתה נתת לי את האישה והיא נתנה לי מנעץ אוכל, אתה אשם אלוקים, אני לא אשם. וגם האישה מה אומרת? ההנחה שיש לי אני ואוכל, אני לא אשמה. לכל אורך ספר בראשית, הרשעים הארורים הם הצדיקים הכי יפים. ממש. שכם בן חמור, נקרא אותו בהמשך, כן? אחרי שהוא אונס את דינה, הוא אומר ליעקב ולאחים, אמצא חן ביניכם? אני לא נראה טוב, אני רוצה למצוא חן ביניכם. חצוף, פרע אדם, אמצא חן ביניכם? כן? אשת פוטיפר, אחרי מה שהיא עושה, היא האשמה או יוסף האשם? היא הולכת, ותקרא לאנשי ביתה, הרי הוא הביא לנו איש עברי לצחק בנו. כן? לא לחינם, חכמנו אמרו על עשיו, צייד בפיו. כלפי חוץ, למדבב צדיקים, איך מאסרים את התבן, איך מאסרים את המלח. כן? על אפרון גם כתוב. אפרון כתוב שצדיקים אומרים מעט ועושים הרבה, רשעים אומרים הרבה, קח את השדה בחינם. ואפילו מעט אנחנו עושים, 400 שקל כסף. לעומת זאת, אתה יכול לראות את תמר. לא, לא, לא מתאים לה אחריות עליו. למרות שהיא צודקת, היא לא אומרת ליהודה את השם. היא אומרת, הקרנה. הקרנה. במקום שתפיל עליו את התיק, היא שותקת. ויהודה יכול גם כן להתחמק, לשרוף את הבאש. היא אומרת, צדקה ממני. ולפני כולם הוא מודה, טעיתי. האחים של יוסף, הם לא מפילים עליו את התיק, אומרים, אבל אשמים אנחנו, אשר על אחינו, אשר ראינו צרת נפשו וביטחונו עלינו. הם לוקחים אחריות. יהודה לא מתחסד, לא עושה את עצמו למדבב צדיקים. הוא אומר, אני ערב, אני מוכן לשב לאבטחה תחת הנער עבד לאדוני. זה לכל אורך ספר בראשית, אפשר לראות את זה, אבל זה הכי יפה פה בפרשה. לראות את הלמדבב צדיקים הזה, לבן, ממש לבן, צח כשלג. אנחנו היום נעסוק בתפילת מנחה, מכמה סיבות, יש הרבה הלכות חשובות. וכולנו מכירים, אמר רב חלבו, אמר רב הונא, לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת מנחה, שהרי אליהו, לא נענה בתפילת המנחה, שנאמר ויהי בקריאת המנחה, והגש אליהו הנביא ואומר, ענני, השם ענני. למה אליהו הנביא דווקא? מסתבר שזה לא במקרה בכלל. אליהו במנחה בכלל לא במקרה, אבל לפני כן, למה קוראים לתפילת מנחה מנחה?
מנחה זה מנחות, נכון? הרי כולנו יודעים שכתפיית מנחה זה כנגד קורבן תמיד. אז תקרא, זה קורבן תמיד, למה מנחה? למה השם של התפילה הוא מנחה? ברור. נכון שעם כל קורבן תמיד מקריבים מנחות, אבל למה השם הזה? אז יש כתוב בירושלמי, שהוא שואל, עוד הוא שואל, כתוב שתמיד נשחט בשמונה ומחצה, וקרב בתשע ומחצה. בתשע ומחצה, זה זמן תפילת מנחה, נכון? תפילת מנחה קטנה. אז הוא אומר, אם תלמיד תמיד קרב בשמונה ומחצה, אז תגיד, מנחה זמנה משמונה ומחצה, למה אתה אומר מתשע ומחצה? שאלה ברורה. אם אתה אומר שתפילות כנגד תמידים תקנו, אם זה כנגד קורבן תמיד, אז קורבן תמיד קרב בשמונה ומחצה, לא בתשע ומחצה. כן? כך שואל את הגמרא בירושלמי, שואל את זה רבי ירמיה בגמרא בירושלמי. אומר רבי יוסי, לא הוקשה תפילת מנחה לתמיד של בין הארבעים, כן? אלא לקטורת של בין הארבעים, למנחות ולקטורת שבאים אחר כך. שזה הפסוק אומר, תיקון תפילתי קטורת לפניך, מסעת כפיים מנחת ערב. כן? התפילת מנחה היא כנגד קורבן תמיד, זאת אומרת, זה באמת בזמן קורבן תמיד, אתה יכול משעה שש ומחצה, שזה תחילת זמן קורבן תמיד, אבל עיקר הזמן המשובח ביותר, זה כנגד המנחות והקטורת שבעקבותיהם. וגם הדלקת המנורה שעושים אותה כידוע באותה שעה. זאת הסיבה, אומר הרב פתח הדביר, שאנחנו קוראים לנצח בעניינות מזמור שיר בצורת המנורה, אלוהים יכולים לברכנו, יאר פניו איתנו סלע. למה קוראים את זה בתפילת מנחה? כי כשאתה מסיים תפילת מנחה, זה בדיוק הזמן שבו מדליקים את המנורה. לכן אתה אומר, אתה למנצח בעניינות בסיום תפילת מנחה. כך כן כותב הגרא בספר שנות אליהו, הוא אומר ש... הזמן של אחרי תפילת, אחרי קורבן תמיד, היו מקריבים את המנחות, והיו משאירים שעה ורבע לחביתין, נסכים, שירת הלוויים, כמו שאתם יודעים, קורבן תמיד זה קורבן ציבור. בקורבן ציבור היו הלוויים נותנים קולם בשיר, כן? ולהדלקת המנורה. והטעם שזה תפילת מנחה היא כנגד קטורת, מנחה והדלקת הנרות של קורבן תמיד. יש לזה הרבה הלכות שקשורות לדין הזה. נקרא את חלקם. אמרנו שהבסיס הוא מה שהגמרא אומרת, זה מחלוקת למעשה, מחלוקת שהיא מסודרת. זאת אומרת, רבי יוסי בר חנינא אומר תפילות אבות תקנו. יצחק תיקן תפילת... תפילת מנחה, יעקב ערבית, אברהם שחרית, רבי יהושע בן לוי אומר, תפילות כנגד תמידים תקנו. ובגמרא, אומרת הגמרא, באמת, מי שתיקן את התפילות, לא בנוסח שיש לנו היום, אבל את עצם התפילה, תקנו האבות. ואחר כך, חכמים הסמיכו אותם על הקורבנות. ומכאן נבין למה אנחנו נשאר מתפעלי תפילת מוסף, הרי מוסף מתיקן. מוסף זה ממש כנגד קורבנות, נכון? כנגד קורבן מוסף. אלא חכמים הסמיכו את זה לקורבנות, ויש לזה הרבה נפקמינות. וכך כותב, הרמב״ם כותב גם בהלכות מלכים, שתפילות זה האבות תקנו אותם, ובהלכות תפילה, אז הוא אומר, הזמנים שלהם הם כנגד, יש לזה הרבה נפקמינות. מה נפקמינה? למשל, קודם כל, אם יש תשלומים, אין תשלומים. היום אנחנו נוהגים שיש תשלומים לתפילה, נכון? למה יש תשלומים לתפילה? מכיוון שאם זה היה כנגד תמידים בלבד, לא היה שייך תשלומים. אבל מכיוון שזה אבות תקנו כנגד התמידים, וזה גם אומר דבר מאוד מעניין. כשאתה אומר כנגד תמידים, אתה עונה על שאלה מאוד מעניינת.
האם בזמן שהיה בית המקדש קיים, היו מתפללים? מאיך אנחנו יודעים? איך אנחנו יודעים אם הם מתפללים או מתפללים? התשובה היא, יש כמה הוכחות. הוכחה אחת, כתוב, אנחנו אומרים, לעולם יהיה זהיר אדם בתפילת מנחה, שהרי אליה לא ננה בתפילת מנחה. בזמן אליהו היה בית המקדש קיים, נכון? אז מכאן אנחנו למדים שהיו מתפללים בזמן שהיה בית המקדש קיים. גם התשבץ כותב, כן? שבשמחת בית השואבה, יש שם תיאור בגמרא במסכת סוכה, והגמרא אומרת שהיו מקריבים תמיד של שחר, והולכים מתפילת שחרית, ולא היינו רואים שינה בינינו. אתה רואה שגם בזמן שהיה בית המקדש קיים, היו מתפעלים שחרית, כן? ויש הרב אלישב כתב הוכחה מעניינת, כתוב בגמרא במסכת במציע, אין שואלים את הגשמים עד שבעה בחשבן, נכון? למה? מפני עולי רגלים. כדי שיגיע האחרון שבישראל נער פרט. עכשיו זה היה בזמן שבית המקדש קיים. בזמן שבית המקדש קיים והיו מתפללים ואומרים בתפילת ברכנו וברך עלינו, אתה אומר שאתה לא אומר ברך עלינו עד שיגיע האחרון שבישראל נער פרט. מזה אחר כך למדו גם לתקופה שלנו. אבל עיקר התקנה הייתה בזמן שבית המקדש. מכאן תלמד שגם בזמן שבית המקדש קיים, היו מתפעלים תפילת שחרית, מנחה, ערבית וכו', אלא מה לא בנוסח שלנו. למשל, לא היו אומרים, תקע בשופר גדול לחירותינו ובסנס לקבץ גלויותינו, כי כל ישראל היו על אדמתם. אולי בבית שני לא היו על אדמתם כולם, באמת לא היו רוב ישראל על אדמתם. אז ודאי זה היו אומרים, אבל נגיד הבית ראשון, שכל ישראל היו על אדמתם, היו בנוסח אחר, היו אומרים, תשאיר את עם ישראל בארצנו, לא יגלו מארצנו, וכן על זה הדרך, כך יש, הבית יוסף מביא בשם תשובת הרשב"א לגבי ברכת המזון. כתוב שאת משה תיקן ברכת הזן, יהושע תיקן ברכת נודה לך, דוד ושלמה ברכת בוני ירושלים. כשדוד ושלמה תיקנו ברכת בוני ירושלים, זה בנוסח שאנחנו מתפעלים, מברכים היום ברכת המזון? ודאי שלא. התוכן הוא על ירושלים ועל בניין ירושלים, אבל לא באופן שאנחנו מתפללים היום, אלא באופן תשמור על ירושלים. הם תקנו, אותו דבר פה, כשהתפעלו בזמן שהיה בית המקדש קיים, היו מתפללים, אבל הנוסח, התוכן, נושא הברכות אותו נושא, נוסח הברכות הוא שונה, כן? מכיוון שתפילות תקנו אותם כנגד קורבנות תמיד, אז יש שאלה הלכתית מאוד משמעותית, האם אדם לכתחילה מתפלל מנחה קטנה או מנחה גדולה? מה זה מנחה גדולה? מנחה גדולה זה אותו סוג מנחה, נכון? זה אותו נוסח. למה אתה קורא לזה מנחה גדולה בצהריים ולמנחה קטנה מנחה שקודם השקיעה, אתה קורא מנחה קטנה. הרי שניהם אותו גודל, כן? התשובה היא, מנחה גדולה זה מנחה בעוד היום גדול. כשעוד היום גדול, אתה קורא לה מנחה גדולה. ממילא, בא השם אחר כך מנחה קטנה, שהיום כבר קטן, כי יש לך עוד קצת זמן לסוף היום. זה הטעם לביטוי מנחה גדולה ומנחה קטנה. כי מנחה בצהריים, אז מנחה גדולה זמנה משש ומחצה. מה זה שש ומחצה? הרי שש לכאורה זה בדיוק שהשמש באמצע הרקיע. ולמה שש ומחצה? יש אומרים, מכין תוצלי לערב. רק שמתחיל השמש מתחיל לזוז. אז הגמרא אומרת, בזמן שהשמש, איך היו בזמן בית המקדש התפעלים מנחה? היו מסתכלים על קירות של ההיכל. קירות של ההיכל, כידוע, היו 100 אמה, נכון? היו ישרים. כשאתה רואה שהצל מתחיל לנטות מהכותלים של ההיכל, אתה יודע שמכיוון שהיה קשה לדייק את הזמן, אז אמרו 6:30. אז הפרי החדש אומר, אם ככה, אם יש לך שעון מדויק, ואתה יכול בדיוק בשעה, נגיד, חצות היום, אתה כבר בחצות יכול להתפלל תפילת מנחה, מנחה גדולה.
אבל המגן אברהם חולק על זה ואומר לו, רק מחצות וחצי. ואם, למה? כיוון שבזמן שהיה מקדש קיים, היו מקריבים קורבן תמיד בערב פסח, שזה היה הזמן שהיו רוצים להקדים את קורבן תמיד. כי הרי קורבן פסח מקריבים אותו אחרי קורבן תמיד. וכדי להספיק להקריב קורבן פסח לכל עם ישראל, היו מקריבים את הקורבן התמיד בשש ומחצה, ומסיימים, ואחרי הקורבן תמיד מקריבים את כל קורבנות הפסחים של עם ישראל. אז הכי מוקדם בשנה היו מקריבים קורבן תמיד בשש וחצי בערב פסח. אבל בשאר השנה כולה היו מקריבים אותו, כמו שאמרנו, בשמונה וחצי וקרב בתשע וחצי, ואחרי זה מנחות וקטורת ומנורה וכו'. ושירת הלווים. אז השאלה היא עכשיו, אם שש ומחצה, זאת אומרת חצות וחצי, או חצות בדיוק, אז כמו שאמרתכם, יש בזה מחלוקת, להלכה, כל הפוסקים אומרים, לא משחקים עם תפילה ונכנסים בזה למחלוקת, תפילת מנחה, מנחה גדולה, מתחילה רק בשש ומחצה, דהיינו חצות וחצי. אז לכן בכל הסידורים תמיד תראו חצות, וחצי שעה זמנית אחר כך מתחילה תפילת מנחה. זו תחילת זמנה. השאלה אם זה לכתחילה או לא. הרמב"ם כותב, מכיוון שכל השנה כולה קורבן תמיד קרב לפני שקיעה, ורק פעם אחת בשנה, בערב פסח, מקריבים קורבן תמיד בחצות היום, אז אם ככה, לכתחילה זמן מנחה, הוא לפני שקיעה, ולא בחצות היום. בדיעבד, אם אדם מתפעל בחצות היום, יצא יד החובה. ומביא הרמב״ם מנהג, אני מניח שרובנו לא מכיר אותו, אומר הרמב״ם, והמנהג שהיה בימיהם, שהיו מתפללים ארבע תפילות ביום. שחרית, מנחה גדולה, מנחה קטנה וערבית. ולא בתורת נדבה, אלא פעמיים היו מתפלים תפילת מנחה. אנחנו לא נוהגים את המנהג הזה, אבל הרמב"ם מביא את המנהג הזה. באמת, אדם יכול להתפלל תפילת נדבה. אבל הרמב"ם לא אומר את זה בתורת נדבה. הוא אומר, מכיוון שבדרך כלל מתפלים, מקריבים קורבן תמיד, ולפני שקיעה, ופעם בשנה מקריבים אותו בחצות בערב פסח, אנחנו נתפלל כנגד זה וכנגד זה. אבל למעשה, אומר הרמב"ם, עיקר זמן תפילת מנחה הוא לפני שקיעה. בדעבד התפעלת בחצות, יצאת ידי חובה. הראש מביא בשם הטור ואומר, לא, למה? לכתחילה אפשר. אם הגמרה הביאה את שתי האופציות האלה, גם מנחה גדולה וגם מנחה קטנה, לכתחילה אפשר, וזו שאלה מאוד מעשית, מה עושים. לדעת השולחן ערוך, מי שהתפלל תפילת מנחה בצהריים יצא ידי חובה, אבל עיקר זמנה הוא בערב. וכך פוסק הרמב״ם, וכך גם פוסק המשנה ברורה, שעיקר זמן תפילת מנחה לכתחילה הוא מתשע ומחצה, וכך גם כותב הבן איש חי בהקהל. מתי מותר לאדם להתפלל בחצות? הרב, עליו השלום, עשה רשימה של כמה מקרים שבהם מותר להתפלל בחצות, שמונה מקרים, אקרא לכם את כולם. אחת, אם אדם מוזמן לסעודה גדולה, נגיד ברית או משהו כזה, שיש סעודה, לא סעודה רגילה שאדם אוכל בבית ככה על הדרך, אלא סעודה שיושבים, שותים יין וכו', כן? צריך להתפלל לפני כן, תפילת מנחה, לפני סעודה גדולה, ככה הלכה. אז זה דוגמה שמותר להתפלל לפני. או למשל, בערב שבת חנוכה, שהזמן דחוק, ואתה רוצה להתפלל לפני שאתה מדליק את הנרות חנוכה, אז אתה יכול להתפלל מוקדם. בשבת, כן? למה? מכדי שיספיקו, על פי הסוד, סעודה שלישית, צריך לאכול אותה אחרי המנחה, כן? ואם אדם מתפלל מנחה ממש סמוך להשקיע, אז הוא לא יספיק אחר כך לאכול סעודה שלישית, לכן הם מתפעלים יותר מוקדם,
במיוחד שגם היו דרשות, אז בשבת. לא עלינו בערב תשעה באב, גם כן, כדי שיספיקו לאכול את הסעודה המפסקת בזמנה. בערב כיפור, גם כן, כדי שיספיקו לאכול סעודה המפסקת אחרי מנחה גדולה. מי שנוסע למקום רחוק ומפחד שלא יהיה לו הזדמנות להתפלל, אז גם כן, עכשיו יש בזה מחלוקת בין המשנה ברורה לבין הברית כהונה, רבי חלפון הכהן. רבי חלפון הכהן אומר, עדיף להתפלל מנחה ביחיד לפני שקיעה, מאשר להתפלל תפילה במניין מנחה גדולה. איך הוא כותב? המשנה ברורה אומר לו, אם יש לך מנחה גדולה במניין, וביחיד בלי מניין, עדיף תתפלל מנחה גדולה במניין, ולא ביחיד מנחה קטנה. אבל הברית כהונה אומר לו, זה כל כך חשוב להתפלל דווקא בזמן הזה, ולפעמים אפילו ביחיד. בישיבות, כולנו מכירים, נוהגים להתפלל מנחה בחצות יום, הטעם הוא כדי לא לגרום הפסד של ביטול בלימוד. בישיבות בדרך כלל יש סדר בוקר, סדר צהריים, סדר ערב. סדר צהריים הוא בתוך זמן מנחה, כאילו מתחילים אותו בשתיים וחצי, שלוש, עד שבע בערב בדרך כלל. ואם יתפעלו באמצע המנחה, אז ישבור את רצף הלימוד. כדי לשבור את רצף הלימוד, אז הם עושים את זה ככה. ויש מי שחושש הוא ישכח להתפלל, אז אדם כזה יכול להתפלל לפני כן. אלה הסיבות שהרב כותב שהם... מתי עדיף להתפלל? אמרנו לפני השקיעה. אבל בגמרא זה בכלל לא פשוט. יש בגמרא בירושלמי כתוב, רבי יוסי בר חנינה היה מתפלל שחרית עם דמדומי חמה, כמלה בנץ, כדי שיהיה לה מורה שמיים כל היום. ורבי יוסי בר חנינה אומר שגם בשקיעה ככה, כן, כדי שיהיה כל היום עטוף בתפילה. מתחילתו, מהנץ, יראו חיים שמש, ולפני ירח דורדורים. כן? כך גם בגמרא, בבבלי כתוב, מצווה להתפלל עם דמדומי חמה, שנאמר, יראו חיים שמש, שלפני ירח דורדורים. בגמרא שם כתוב, מיד אחר כך, לית עלה במערבה, אמן דמצים דמדומי חמה. בארץ ישראל היו, אומרים, לא, אל תעשה את זה, אל תתפלל בדקה האחרונה. למה? דיל ממית רפה לשעת, אתה יודע, יהיה לך איזה עיסוק, אתה דוחה את התפילה עד לרגע האחרון, פתאום יהיה איזה טלפון, פתאום יהיה איזה משהו דחוף, הבן שלך ידכה, אשתך תצטרך אותך, לא יודע מה, הפסדת את התפילה. לכן, אל תחכה לרגע האחרון, לא יתעלה, זאת אומרת, אפילו הקפיד על זה, כן? אז אם כן, זה מסוכן, אז מה עושים למעשה? מצד אחד, הגמרא אומרת, חשוב מאוד להתפלל עם דמדומי חמה. מצד שני, אתה אומר, שזה מסוכן, אתה עלול לאבד זמן תפילה. כותב הבן איש חי בפרשת ויקהל, אף על פי שמצינו בשער הכוונות, מפורש דרבנו אריזל היה נזהר שלא יתפעל מנחה אלא סמוך לשקיעה, כמו שעושים היום, כמו שכתוב יראו חיים שמש, הנה הוא היה לו מניין מיוחד שהתפללו עמו, וממתינים עד שיגיע הזמן ולא שייך בו תרדה. אבל כל אדם צריך להיות זהיר למצווה, שאם ימתין עד זמן זה, אפשר שיזדמן לו עסקים ויעבור הזמן ולא יתפלל. זאת אומרת, אם אדם מתפלל ביחיד, מאיזושהי סיבה שהיא, אל תחכה לרגע האחרון, תתפלל יותר מוקדם. אבל אם יש לך מניין קבוע, ואתה רגיל ללכת, והמניין קבוע, והכל מסודר לך בסדר יום, שאתה מתפלל במניין הזה, והוא ממש לפני השקיעה, אז מצד הזמן, זה הדבר הכי טוב. הדבר הכי טוב, להתפלל ממש סמוך לשקיעה. מצד הזמן, מצד הערך הרוחני. מצד הסכנה שבדבר, הגמרא אומרת שלא כדאי לעשות את זה. אבל אם יש לך איזה ביטוח לסכנה, כגון שיש לך מניין קבוע, כשיש אדם מניין קבוע, אז הוא יכול להתפלל כמו שצריך. מהו סוף זמן מנחה? הבן איש חי מביא ברב פעלים שאלה. הוא מביא שם שאלה,
לא עם השעון שלנו, עם השעון שלהם. מה זה השעון שלהם? אתם יודעים, יש מואזין. הוא קורא לזה קריאת המגרב, כן? אז יש, אתם יודעים, יש הבדל בין המואזין בארץ ישראל למואזין בכל העולם כולו. בכל העולם כולו, אף שיש מואזין, יש פעמיים ביום מואזין. פעם בבוקר, פעם בערב. אנחנו היינו בשבת האחרונה בחברון, יש למה 6-7 פעמים ביום מואזין. למה? מהדרים, מהדרים ברעש. ממש, אני אומר לכם, אני זוכר שהייתי בתקופות שלנו, פעמיים ביום, פתאום ראו בהר כיתוב, קוראים את כל הקוראן וכל זה. טוב, אומר רבן איש חי, בזמנם היה, המגרב קורא בזמן מדויק, שבע דקות אחרי השקיעה. שבע דקות אחרי השקיעה הוא היה קורא את את הקריאה שלו. אז הוא מביא שאלה, הוא אומר, אנחנו רואים פה בעלי בתים שבאים לבית כנסת 10 דקות אחרי המגרב, ומתפעלים מנחה, ולפעמים יש איזה כיתות מתפעלים גם 15 דקות אחרי המגרב. על זה צריך, הוא זה שואל שאלה אם מותר או אסור. הוא אומר, אני אומר לך, דלך הכלל, כתב את ידענו הרב החסיד, מהרה מני, שפה עירנו, בגדד, 7 דקות אחרי קריאת המגרב, לא יראה עוד השמש, כי כן הוא האמת. הוא כותב את זה מחברון, הרב מני, כן? והוא אומר, למרות שבבתים זה 10 דקות, אבל במקום גבוה זה 7 דקות, ומודדים לפי המקום הגבוה בעיר, לא לפי הבית שאתה נמצא בו. אז הוא אומר, הנה כי כן, בבגדד, עד 6 דקות אחרי המגרב, הוא בין השמשות, ועד אותו זמן יכולים להתפלל מנחה בדוחק, כסבירת המתירים. זאת אומרת, אנחנו יודעים את הכלל. שקיעה זה הזמן שהחמה שוקעת. אחרי השקיעה יש לך עוד 13 דקות עד צאת הכוכבים. 13.5 דקות. זה נקרא בין השמשות. מה הדין בין השמשות? האם מותר להתפלל מנחה בין השמשות? אז מה שמקובל בדרך כלל בארץ, כן? ברוב המקומות מתפללים מנחה עד השקיעה, כן? ואחרי השקיעה או נותנים שיעור ומחכים אחרי שבין השמשות מתפעל ערבית, או ברצף אחד מתפעלים ערבית אחרי השקיעה. אבל זמן בין השמשות. וכך כותב הרמב״ם, זמן מנחה קטנה, הוא מ9 שעות ומחצה עד שקיעת החמה. עד השקיעה הוא כותב, לא יצאת הכוכבים. וכך גם מפרש הכסף משנה. וכך כותב התוספות בשם בתוספות רבנו יונה על הריף, אין לפרש עד צאת הכוכבים, שילה אל ממך, למה? מכיוון שאת הקורבנות היו מקריבים עד השקיעה, ואת הדם של את הקורבנות שהיו מזים אותו על המזבח, לא היו מזים אותו אחרי השקיעה, כן? שהרי בקורבנות אתה חייב עד השקיעה, ומכיוון שתפילה היא כנגד קורבן תמיד, אז בזמן הכי מאוחר שאפשר להקריב קורבן תמיד זה עד השקיעה ולא אחר כך. ודם זבחים נפסל אחרי השקיעה. אז אם כן אומר הרמב״ם, מנחה רק עד השקיעה, לא עד צאת הכוכבים. כן? וכך פוסק השולחן ערוך, שזה הזמן של התפילה עד השקיעה. אומר הרמה, ובדיעבד או בשעת הדחק, אם מתפלל עד הלילה, דהיינו עד צאת הכוכבים, יצא עד החובה. אז אומר רבן איש חי בתשובה, לכתחילה זמן תפילה זה עד השקיעה. בדיעבד, יש דעות שמקילות להתפלל עד צאת הכוכבים. אין שום דעה שמתירה להתפלל אחרי צאת הכוכבים. והמשנה ברורה גם כותב, אדם צריך להתפלל, יגמור תפילתו בעוד שלא נכסה השמש מעינינו. הוא מוטב להתפלל בזמנה ביחידות, עד השקיעה, מלהתפלל אחר כך בציבור אחרי השקיעה. כן? והרב פעם סיפר מעשה, כשהרב היה דיין בבאר שבע, אז הוא סיפר שהוא היה מתפלל באיזה מקום שהיה שם, לא היה הרבה מניינים, אבל במקום שהיה רגיל להתפלל, היה מניין. הוא אומר, והיו רגילים להתפלל שם, מנחה, הרבה אחרי השקיעה. הוא אומר, ואני תמיד הייתי מתפלל
לא היה לי ברירה, הייתי מתפלל ביחיד. לפני השקיעה, כמו שכותב הרב, עדיף להתפלל ביחיד לפני השקיעה, מאשר במניין אחרי השקיעה. הוא אמר, כך היה קבוע. הוא אומר, יום אחד לאדמור שהיה שם, הייתה איזו שאלה, וחיפש תשובה, ולא מצא. והלך, שאל כל מיני אנשים, אף אחד ידעת את התשובה. אמרו לו שישאל אותי. בא לחדר שלי, היה לו לרב איזה חדר קטן שהיה ישן שם יומיים בשבוע, והוא בא שואל אותי, שאלה? אז אומר הרב, אמרת לו, נו, ומה לפי דעתך התשובה לשאלה שלך? אז הוא אמר לי את התשובה. אמרתי לו, בגמרא בזבחים, את זה, מה ששאלת שאלה הבאה, מה שתירצת, תירץ אהבה. זה כתוב בגמרא בזבחים. אומר הרב, האדמו"ר הזה, שמח, אוי, יש לי נשמה של הבאי ורבה. התחיל לשמוח, היה לו שמחה גדולה, יש לו נשמה של הבאי ורבה. אמר הרב, אני הייתי מתבייש אם הם אומרים לי דבר כזה. אתה הרב, אתה לא יודע מה כתוב בגמרא בזבחים? איך יכול להיות? מה, אתה יש לך קושיה ותירוץ, אתה לא יודע מה כתוב בגמרא? זה גמרא מפורשת, אתה אמור לדעת את זה בעל פה, מה, אתה אדמו"ר, לא? אבל הוא לא ידע. אומר, הגעתי לתפילת מנחה, אני רואה שמחה וששון. מה קרה? קידוש. למה קידוש? האדמו"ר גילה שיש לו נשמה של הבאי ורבה. באו, והאדמו"ר גילה את זה בזכותי. אז הוא אומר, כולם באו לכבד אותי. אמרו לי, אמרתם, אתה רוצה לכבד אותי? פלו מנחה בזמן. אומר, מי אותו יום התפעלו תפילה לפני, מנחה לפני השקיעה. בזכות הבאי ורב. טוב, נחזור לסיפור. התשובה של הרב פעלים. הוא כותב, אז גם אם מישהו מקל להתפלל בצאת הכוכבים, אז זה כמו בדוחק כסברת המתירים. שהם מתירים להתפלל מנחה בין השמשות. אומר, אבל זה רק בתנאי שזה לפני צאת הכוכבים, דהיינו 13 דקות אחרי השקיעה. אם זה יותר מ-13 דקות אחרי השקיעה, אתה לא יכול להתפלל. מוסיף הרב בן איש חי ואומר, ואם הגעת בדקה האחרונה, כן? הוא אומר, אתה לא יכול להתפלל. אתה לא יכול להתחיל להתפלל אם תסיים את התפילה אחרי צאת הכוכבים. למרות שהתחלת בזמן, אתה לא יכול להתחיל להתפלל גם אם תסיים אחרי צאת הכוכבים, ולכן הוא אומר, אתה חייב להתחיל לפחות 4 או 5 דקות אחרי המגרב, דהיינו המואזין, בימינו שברוך השם בירושלים אין מואזין, אז אני אתה יכול להגיד, אני יכול להתחיל בשעת הדחק להתפלל 11 דקות אחרי השקיעה, כדי שתסיים בתוך 2 דקות את תפילת 18, ככה בספיד. אבל יותר מזה אתה לא יכול להתפלל, ואם הגעת ואתה אנוס, אתה תתפלל ערבית 2. אגב, ראיתי פירוש אומר על יעקב, כתוב שיעקב, היה לו 2 קפיצות, נכון? פעם אחת קפצה לו האדמה, שברגע שהוא התקרב לבית המקדש, הוא רק עשה את ה... פיתחו לי פתח כפתחו של מחט, כן? הוא התחיל ללכת לכיוון ירושלים, לכיוון מדרש, קפצה לו האדמה, נכון? זה יפגע במקום. פירוש שני, שקעה לו השמש. גם הזמן קפץ לו וגם המקום קפץ לו, כן? אז לפי זה יוצא שלמעשה יעקב התפלל ערבית פעמיים. למה? מנחה הוא לא יכול להתפלל. הוא תכנן להתפלל מנחה, כן? קפצה לו האדמה וקפץ לו השעון. אז הוא לא יכול להתפלל מנחה. אז למעשה הוא כבר אנוס. אז הוא צריך להתפלל ערבית פעמיים. לכן כתוב שיעקב תיקן תפילת ערבית. לענייננו עכשיו, אנחנו פוסקים שלכתחילה, כמו שאמרנו, עד השקיעה, הרב דעתו היה, דעתו הייתה שכן אפשר להתחיל תפילה בזמנה, אגם שנמשכת אחרי זמנה. הוא היה לו הוכחה מזה. הוכחה מאיפה? מבלעם. הנה, מבלעם אתה לומד הלכות. כן, כנראה שאפשר. איך לומדים מבלעם? כי גמרא אומרת שעל בלעם כתוב יודע דעת עליון. מה זה יודע דעת עליון?
היה יודע לכוון את הרגע שהקדוש ברוך הוא כועס בו, כן? אז אתה שואל, אם זה רגע אחד, מה אתה יכול לעשות ברגע אחד? אומר תוספות שתי תירוצים. תירוץ אחד, ברגע הזה, רגע, הגמרא אומרת, רגע זה כממרה. כמה זה זמן של רגע? כמו שאתה אומר רגע, כן? שלוש אותיות. זה הזמן של הרגע שקשחו כועס. אז היה אומר, ברגע הזה כלם, מצביע על עם ישראל, והוא אומר כלם חס שלום. פירוש שני אומר תוספות, היה מתחיל באותו רגע, והמשיך אחר כך. לומד מכאן הרב אומר, משמע שאתה מתחיל ברגע הנכון, גם אם אתה ממשיך אחר כך ברגע האחר, זה גם בסדר, כן? אבל הוא אומר, אבל הרב פעלים כתב אחרת, אז הוא לא רוצה לחלוק עליו, אבל זה הכלל גם לגבי זה, וגם לגבי ברכת לבנה. בברכת לבנה הרב אומר, כן אפשר. למה? כי ברכת לבנה, אתה לא צריך שכל הברכה אתה רואה את הלבנה, די שאתה רואה את השנייה אחת, וברכת, אבל אם התחלת לומר את המזמורים שראית את הלבנה, זה לא מועיל. הוא אומר, למרות שהאדמו"ר מצאנז כותב שאפילו התחלת את המזמורים זה מספיק, הוא אומר לו, אם התחלת את הברכה, זה בסדר. אבל אם לא התחלת את הברכה, לא. אבל לגבי מנחה, מכיוון שהבן איש חי כתב אחרת, אז הוא לא כתב את זה בצורה כזאת. אז זה אמרנו לגבי תפילת מנחה, שאדם צריך להיזהר. אם הוא מתפלל ביחיד, אמרנו להקדים, כדי שלא יגיע לספק. ואם הוא הגיע כבר לשקיעה, אז אם זה, כמו שהרב בן ישחי כותב את זה לגבי צאת הכוכבים, אם אדם נמצא סמוך לצאת הכוכבים, אל תתחיל להתפלל מנחה. אלא אם כן, אתה יכול לסיים לפני צאת הכוכבים. ולכתחילה, הזמן הוא לסיים לפני שקיעה. דעת השגת אריה, שאפשר לכתחילה בצאת הכוכבים, אנחנו לא פוסקים ככה, פוסקים כמו דעת השולחן ערוך. הרב היה רגיל לספר מעשה. הוא אומר, היה מעשה של יהודי אחד, קראו לו רבנו פוליטי. יש לרב הרבה סיפורים עליו. אחד הסיפורים, הוא סיפר שהוא היה אחד מהמייסדים של ישיבת פורת יוסף החדשה בגאולה. והוא היה רגיל להתפעל באוהל משה. הוא אומר, היה סוחר, היה עשיר, היה יהודי יקר, אומר, והיה מתפלל, מקפיד להתפלל תפילת מנחה בזמנה תמיד בציבור. אומר, פעם הגיע אליו לסוחר ערבי אחד, בדיוק בזמן מנחה, והסוחר בא אליו, הוא רואה אותו את רבנו פוליטי, שהוא בא לסגור את החנות. אמר לו, תשמע, יש לי לקלוט ממך הרבה סחורה. אמר לו, אני מצטער עכשיו מנחה. התעצבן הערבי הזה, אמר, תשמע, אם אתה לא, אם אני לא מחכה לך, או שאתה מוכר לי עכשיו, או שאני הולך למתחרה שלך. אמרו, הולך למתחרה שלי, אין שום בעיות. והוא היה הלך, התפלל בכוונה, כדרכו, כל הקובע המקום לתפילתו, אלוהי אברהם בעזרו. הוא אומר, סיים, חזר אחרי ערבית, כן? מנחה ערבית, שיעור באמצע וכו'. הוא רואה שם את הערבי מחכה לו עד החנות. אמרו לו, מה קרה? הוא אומר, תשמע, הלכתי לשוד למתחרה שלך, וראיתי את הסחורה שלו, סחורה גרועה. אז נכון, הוא הסכים למכור לי את זה, אבל הסחורה גרועה. אני רוצה ממך, הסחורה שלך טובה. אמר לו רבנו פוליטי, אמר לעצמו, אמר, הוא ואני קנינו באותו מקום. אותה סחורה קנינו. איך יכול להיות ששלו גרועה בשבילי טובה? אין זה אלא שאלוהי אברהם בעזרו. אומר, זה, אומר, אני מספר את זה כדי להבין, כמה הקדוש ברוך הוא שומר, לא מקפח שכר בריאה של אדם שמקפיד על ההלכות האלה. אם כבר דיברנו על מנחה, יש זוהר מאוד מעניין בעניין הזה. יש זוהר כותב, יש פסוק במשלי, שמן וקטורת ישמח לב. אמרנו שתפילת מנחה היא כנגד מנחת ערב, תיקון תפייתי, כתורת לפניך, מסעת כפיים מנחת ערב. אומר, למה זה משמח לב? למה צריכים את הכתורת לומר אותה עכשיו כשזה משמח לב? אז אומר הזוהר, כי כתוב שהשעה שבה נחרב בית מקדש היה שעת מנחה. כך כתוב בירמיהו, אוי לנו, כי פנה היום, כי ענתו סלילי ערב, כן? אומר, זה שעה של דינים, זה שעה שבה
כתוב שבתשעה באב לעת מנחה הציתו גם בבית ראשון וגם בבית שני את בית המקדש, ודלק בתשיעי ורובו של עשיר, רובו של אחד ישרף בעשירי. אז מכיוון שהשעה עוד היא שעה של שמתגברים הדינים, אנחנו צריכים להפוך את הדין לרחמים. וזה התפקיד שלנו בשעה הזאת. איך עושים את זה? כמו שעשה אהרון הכהן, לקח את המחתה, נכון? שם עליה אש ושם קטורת, עמד בין המתים ובין החיים, ובזכות הקטורת הוא הצליח לעצור את המגפה. אז כך גם אנחנו, בקטורת הזאת, שאנחנו מקטירים, דהיינו בתפילת מנחה, שעליה נאמר, תיקון תפילתי קטורת לפניך, מסעת כפי מנחת ערב. זה גם כנגד המנחות שמקריבים בשעה הזאת, וגם כנגד הקטורת שמקטירים בשעה הזאת. כנגד הקטורת, בקטורת הזאת הם מצליחים לעצור את, את כל מי שמקטרג על עם ישראל. אנחנו יודעים שיש היום מקטרגים על עם ישראל. ברוך השם, המקטרגים היום פחות. לא יודע אם שמעתם, אבל התפרסם היום, עוד פעם, גם השנה שעברה, גם השנה, התפרסם שישראל היא אחת מ-10 המעצמות החזקות בעולם. מילא אתה אומר, הסינים יש להם 1,300,000,000, בערך פי 200 מאיתנו. אז אתה אומר, טוב, הם מעצמה. ארצות הברית היא פי 30 מאיתנו. בסדר, מעצמה, רוסיה גם כן. אבל אנחנו במדינה הכי פצפונית, אנחנו מעט מכל העמים. איך נכנסנו פה כמו בין הגדולים האלה, פתאום הפכנו להיות מעצמה? איך יכול להיות? אחת המדינות הכי פצפוניות בעולם. אין. אמר לי פעם אחי, הגדול, שלומי, אמר לי, היה במפגש עם הממשל בהודו. אז, ונתנו להם עצות ועזרו להם איך לשקם את הכלכלה שלהם, את החקלאות שלהם, את הכל. מה, תגיד לי, כמה יהודים יש בארץ ישראל? אמר לי, נגד לך, לא תאמין לי. אמר, תגיד כמה. אתה שר, אתה מנכ״ל, אתה לא תשקר. אמר, אני אגיד לך, לא תאמין. אז הוא אומר, התעקש איתו. אמר, אתה תגיד לי, מה אתה חושב? ההודי חושב, אומר, אתם 20% מהעולם או 10% מהעולם. אמר, אני אגיד לך, אתה אומר, גם אם תוריד, פחות מ-10% לא יכול להיות. אמר, אני אגיד לך, כמה? אמר לו, פחות מ-1%, פחות מ-0.5%, 0.3% בערך. מה, אמרו לו, 0.3% מדינת ישראל, אמרו לו, 0.3% היהודים בעולם. היהודים בישראל זה אלפית אחוז, אלפית מהעולם, 0.1%. אמר, אני לא מאמין לך, אתה משקר אותי, זה לא יכול להיות דבר כזה. אמרו, אנחנו ככוכבי השמיים לרוב. אנחנו מדינה שהיא אלפית מהעולם, פלא גדול, ואנחנו אחד מ-10 המעצמות. ולא העשירית, השמינית. איך יכול להיות? ממש פלא, פלא. אבל זה, הפלא הזה, ברוך השם, עוצר את כל המקטרגים שמקטרגים וחושבים עלינו לחלותינו. היום אנחנו צוחקים עליהם. אבל היו תקופות שהן היו באמת איום. הקדוש ברוך הוא עוזרנו לכל מה להתעצם. להתעצם, להפוך את כל הקליפות האלה, להפוך אותם באמת לאבק הארץ, תשבר ותעקר, תחלם ותכניעים. הדרך לעצור אותם, איך עוצרים אותם? יש תקנון את הכלים המעשיים, שזה ארדוף אויבי והשיגם ולא אשוב עוד קלותם, כמו שדוד המלך היה מטפל בהם. יש את הכלים הרוחניים, הכלים הרוחניים שעוצרים את הקליפות, זה תפילת מנחה. ותפילת מנחה. לכן, אליהו הנביא מצליח את כל נביאי הבעל, ואת כל נביאי האשרה, לחסל אותם בתפילת מנחה. אבל כמו שאתם יודעים, היו שם 400 נביאי הבעל ו-450 נביאי האשרה, אחרי שהוא אומר, ענני, השם ענני, ויורדת אש מן השמיים, ויורדים גשמים, אז תופסים האנשים את נביאי הבעל ונביאי האשרה, ושוחטים אותם. זאת אומרת, מבטלים את הקליפות.
נשארה עדיין איזבל, אבל קליפה רצינית התמוטטה באותה שעה. מתי? בשעת מנחה. שעת מנחה זה תפילה שהיא כמו כתורת, והיא מסלקת את כל המקטרגים. כך היה בזמן אליהו הנביא, כך היה גם בזמן אהרון הכהן, ואומר הזוהר, כך קורה גם בזמננו. ויש דבר מאוד מעניין שקשור לדור שלנו. הוא אומר לך, השעה שהיא סוף הגלות, הוא שיט כמצין ופלגה. מסביר המתוק מדבש, מה זה שיט כמצין ופלגה? הוא אומר 6.5 שעות. ביום שישי, זאת אומרת באלף השישי, השעה השישית וחצי, זה הזמן שהוא סוף גלות. מה פירוש שעה שישית וחצי? אז הגר"א כותב, הפסוק אומר, כי יום אתמול, כי אלף שנים בעיניך, כי יום אתמול כי יעבור. שכל יום בבריאת העולם הוא כנגד אלף שנים. אז אם אתה אומר ביום השישי, בשעה השישית וחצי, זאת אומרת באלף השישי, בשנת תשנון, זה השעה השישית, תשעין א', זה 6.5, כן? אנחנו תשעין פי, אנחנו כבר בכתורת בערך, בתפילת מנחה, כן? אנחנו עכשיו בדיוק נמצאים בזמן שאפשר להתחיל להתפלל תפילת מנחה, אם לוקחים את זה לפי החשבון של הזוהר. אנחנו באמצע תפילת מנחה. באמת הדבר המעניין שקורה בשנים האלה, בשנת תשנון, שזה לפי השאגת היקווה לפי התפלל מנחה, לפי הזה, נפלה רוסיה. כל הקליפה של רוסיה נפלה בשנת תשנון. בתשע"א התחילה האביב הערבי. זה האביב הערבי הנפלא והמקסים, שבא פריחה לעולם ובאו פרחים ועצים וישועות גדולות. כל אויבינו מתרסקים אחד אחרי השני. זה השנים שאנחנו, סוריה כבר מתשע"א, שזה בדיוק 6.5 שעות. זה הזמן שהם מרסקים אחד את השני, שזה הזמן שקדאפי התמוטט, שסדאם חוסיין התמוטט, שכל הרשעים האלה נופלים אחד אחרי השני. זה מתחיל בתשנון, שזה השעה השישית, זה מתחזק בתשע"א, שזה 6.5, וזה בדיוק הזוהר שאומר שבזמן מנחה, בזמן שמתחיל מנחה, מתחיל כל הקטורת לעבוד, כוח הקטורת, מנחה זה כמו קטורת, הקטורת מתחילה לעבוד והיא מתחילה לחסל את כל כוחות הרשעה. אומר הזוהר, לכן דווקא מוזכר אליהו הנביא. למה מזכירים את אליהו הנביא? ככה נקרא לכם את ליקוטי הלכות. כי אליהו היה צריך אז להכניע את התגברות הסטרא אחרא ועובדי עבודה זרה. ועל כן תפילת מנחה דווקא, כי עיקר אחיזתם משם, כי על ידו נתגלה בחינת מלכות המשיח. ועל כן אליהו ממונה לבשר הגאולה העתידה, לגלות מלכות משיח, ולכן דווקא אליהו נזהר בתפילת מנחה, ונענה. כי מנחה היא בחינת מוציא מן הכוח אל הפועל, שם בחינת משיח, שיבוא במהרה בימינו אמן. אז למדנו מכאן, לא רק את הצד הכללי, הרוחני, כמה הערך הגדול של תפילת מנחה, כמה זה מועיל, לכלל ישראל, שזה מחסל את כוחות הרשעה, אלא זה גם באופן אישי. זאת אומרת, אדם באופן אישי צריך להיות זהיר בתפילת מנחה, לזהיר בשני דברים. גם זהיר להתפלל אותה, שלא יעבור הזמן שלה, לדקדק בזמן, שהזמן יהיה כמו שצריך. וגם זהיר שלא תהיה מוסך הדעתו. אין תפילה שבה צריכים יותר זהירות מאשר מנחה. אדם שחרית קם בבוקר, הראש נקי, לא... מה יש לו? הוא לא שמע חדשות, ברוך השם, ולא ראה שום דבר, ברוך השם. שום דבר לא מסיח את דעתו. הוא מתפלל, תפילין על הראש שלו, הכל קשור, הכל מכוון.
אבל מנחה, אדם בדיוק סגר את העסק. הרב עליו השלום תמיד סיפר, אומר, שאני הייתי בבאר שבע, כך הוא סיפר. אומר, איזה זכות הייתה שם. אומר, היה מגיע מנחה, אנשים היו בשוק, שמים על הבסטות, בד, איזה סק או משהו, רצים לבית כנסת להתפלל מנחה, וחוזרים, אף אחד לא נוגע להם בסחורה. אומר, השוק היה נסגר בהסבר מים מנחה. אבל איפה הראש? מסתום, מי שסוגר ככה, מי שמשליך יעבור על השם וסוגר את הכל ואיך את פעמים לך, גם מנקה את הראש, אבל זה צריך עבודה. לכן אומרים, לעולם יהיה זהיר בזמן תפילת מנחה. כי הזהירות הזאת היא זהירות מאוד חשובה. והרב עליו השלום יזכיר, נזכיר את זה ונסיים בזה, הוא היה אומר, כתוב על, בתרגום אומר, תרגום יונתן אומר, שיצחק הרי תיקן תפילת מנחה, וכשהוא מתי הוא תיקן מנחה? הוא תיקן מנחה, באמצע מנחה מגיעה רבקה, נכון? אז הרב היה אומר, מי שרוצה סגולה למצוא את השידוך שלו, יקפיד בתפילת מנחה. ואם הוא מקפיד בתפילת מנחה בכותל, בכלל, כמו יצחק. הרי שם יצחק היה, נכון? יצא יצחק הסוח בשדה, איזה שדה? זה שדה של בית המקדש, נכון? אבל הוא אומר, גם כתוב על יצחק, שיצחק בא מבו באר לחי רואי. הוא אומר התרגום, ויצחק אבאת במדרש דשם רבה, מעלנה דבירה דתגלה עלו, מעלנה דבירה דתגלה עלוי חי וקיים, דחמה ולא מתחמה, והוא אבייתב בעד דרומה. הוא אומר, התרגום בנתן, שיצחק היה הבא מבו באר לחי רואי. מה זה באר לחי רואי? זה בית המדרש של שם ועבר. יש שאומרים שזה בצפת, אבל לפי התרגום בנתן, זה בדרום. אז שם בית המדרש של שם ועבר, משם הוא בא, מבית המדרש, ובא להתפלל מנחה. אומר הרב, מכאן למדנו הלכה, שגם מי שנמצא באמצע הלימוד, באמצע הסוגיה, והראש שלו פה, באמצע תוספות רש"י ראשונים, רשב"א, רשב"א, תעצור, תפילת מנחה. אם יצחק הפסיק את הלימוד שלו בשביל תפילת מנחה, גם אתה יכול להיות, ויהי רצון שיתקיים בנו תיקון תפילתי קטורת לפניך, מסעת כפיים מנחת ערב, נזכה לראות את התפילה שהיא גם כנגד קטורת, וגם נזכה לראות ולהריח את הקטורת ממש. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה נשבות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויעביר, יתגדל, יתגדל, שמי רבה. אמן.